שלום, אני עדי לוי. אני אפתור את התרגיל הזה במסגרת הקורס פיזיקה 2 של ענת. נתונה דיסקה בעלת רדיוס R טעונה בצפיפות מטען סיגמה. מה יהיה המטען על הדיסקה כאשר סיגמה שווה סיגמה 0, R קטן חלקי R גדול. R קטן הוא מרחק כלשהו ממרכז הדיסקה. אז נסרטט את הדיסקה. וזה בעצם יהיה הרדיוס R, ונתון לנו שהצפיפות היא בעצם לא אחידה בכל הדיסקה. אז בשביל לפתור את הדבר הזה, אנחנו בעצם ננסה לעשות פה שני מעגלים שהם יהיו עם רדיוס מאוד מאוד דומה, וזה ההפרש ביניהם יהיה dr. dr הוא בעצם יהיה הפרש מאוד מאוד קטן, וההפרש הזה בעצם יגרום לכך שהצפיפות לא תשתנה. הצפיפות תהיה אותה צפיפות בגלל שהרדיוס של שניהם יהיה אותו r קטן. לשניהם יש רדיוס r. כאילו צריך לדמיין שהשני מעגלים האלה מאוד מאוד קרובים. אוקיי, אז בשביל למצוא מה יהיה המטען, dq יהיה שווה בעצם לסיגמה של ds. עכשיו, ds הוא הולך להיות לנו, מה זה ds? ds זה השטח הכלוא בין המעגלים הקרובים האלה, ו-dq זה בעצם המטען הכולל בין שני המעגלים. סיגמה זה כמובן הצפיפות, שכמה אמרו לנו היא סיגמה 0, r קטן חלקי r גדול. ds זה השטח הכלוא. אז ds זה בעצם, מה זה השטח הכלוא? זה יהיה לנו כאילו האורך כפול העובי, שהאורך זה 2 פאי r. 2 פאי r זה היקף כאילו של המעגל. היקף המעגל כפול העובי, שהעובי הוא dr. אז ds שווה לזה. אז אנחנו יודעים dq שווה זה כאילו לסיגמה 0 חלקי סיגמה 0 r קטן חלקי r גדול כפול 2 פאי r כפול dr. אוקיי, אז אפשר לצמצם את זה לככה, סיגמה 0 r בריבוע כפול 2 פאי חלקי r dr. אוקיי, זה בעצם המטען שיהיה לנו רק בין שני המעגלים. אז כדי לדעת, בין שני המעגלים האלה, אז כדי לדעת מה המטען הכולל, סך המטען על כל הדיסקה, אנחנו נצטרך לעשות אינטגרל, בעצם לעשות סכימה של כל המעגלים האלה, שזה אינטגרל על d של q. אז q גדול של כל המעגל יהיה אינטגרל על d של q. אז אינטגרל q שווה אינטגרל סיגמה 0 r בריבוע 2 פאי r dr. זה בעצם אינטגרל על r קטן. אז אנחנו, רגע, מה הגבולות שלו? זה יהיה הרדיוס שהוא r גדול ל-0, כאילו מפה לפה. אז r 0. אפשר להוציא את זה וזה גורם משותף, כי אנחנו עושים, סליחה, את זה, כן, את ה-r בריבוע הקטן רק להשאיר. סיגמה 0 2 פאי חלקי r r0 r בריבוע dr. אז המטען הכולל סיגמה 0 2 פאי r
4 שלישית חלקי 3 בין r ל-0. זה האינטגרל. q שווה, נחכה זה, q שווה סיגמה 0 2 פאי r, r גדול בשלישית, מציבים, מינוס, מציבים פה 0, זה יהיה 0. אז שווה q, כל המטען הכולל, יהיה שווה ל2 פאי r סיגמה 0, 4 שלישית אפשר לצמצם, אז זה יהיה שווה ל4 ריבוע, כי צמצמתי, חלקי 3. זו התשובה הכללית, ככה יהיה המטען. אז סעיף ב', אם נתון שהצפיפות אחידה, מה יהיה המטען הכולל? אז בעצם ידוע לנו שהצפיפות אחידה, זאת אומרת שהרדיוס הוא r, ואנחנו בעצם צריכים לעשות את הסיגמה, היא תהיה שווה למטען הכולל חלקי שטח הדיסקה, שבעצם שטח הדיסקה זה שטח העיגול. מה זה שטח עיגול? זה פאי r בריבוע. אז אני יורדת לפה ומסמנת. סיגמה שווה למטען הכולל חלקי שטח הדיסקה שהוא שטח העיגול. אז נעשה את זה ככה. Q חלקי פאי r בריבוע, שזה בעצם שטח עיגול, וכפל בהצלבה. זה בעצם המטען כאשר ההתפלגות היא אחידה.